הברית והשקר. ותהיינה שתי ערים בארץ כנען. האחת עיר קטנה ושמה אכזיב. והשנית עיר גדולה ושמה גזר. ויראו יושבי אכזיב מפני מלך גזר, כי חזק הוא מאוד, ושלוש מאות רכב לו. וישלחו זקני אכזיב מנחה למלך גזר ביד מלאכים. ויבואו המלאכים אל גזר, והמלך יושב על כיסאו. ויבואו המלאכים לפניו, וישתחוו לו. וידברו לאמור, קרות לנו ורית, ויהיה שלום בינינו וביניך. כי עצמך ובשרך אנחנו. ויתנו למלך את המנחה, את השמן, את היין ואת העורות. ויאמר המלך בליבו, לי העיר ההיא וכל אשר בא. ולא דיבר אל המלאכים את אשר בליבו. ויכרות להם ברית לפני אלוהים. וישובו המלאכים אל עירם, אל אכזיב. ויהי אחרי כן, וישלח מלך גזר את שר צבאו. ויצא הוא וכל רכב גזר למלחמה באכזיב. ויכו את יושבי העיר לפי חרב. ויקחו את כל אשר בעיר. וירע הדבר בעיני האלוהים. ויהי רעב גדול בגזר ימים רבים. וישלח המלך לנביא לאמור, למה חזק עלינו הרעב הזה? ויהי דבר אלוהים אל הנביא לאמור, דבר אל המלך לאמור, כה אמר האלוהים, לא שמת לבבך על דרכך, ותעש הרע בעיניי, כי לא חרת ברית בכל ליבך, כי אם בשקר. הנה נתתי את כיסא גזר לאחד מעבדיך. ויקום הנביא וילך אל בית המלך. והמלך שוכב על משכבו, והוא אוכל ענבים. ויבוא הנביא, ויעמוד לפניו. ויאמר לו כדברים האלה. ויהי כאשר שמע המלך את דברי הנביא, ויח אותו אלוהים, וימות ליבו בקרבו. וישב עבדו על הכיסא תחתיו, כאשר אמר אלוהים. הקץ.